Baby Goosey, you ready? Ready? Mom, you ready? Yeah. Alex, you ready? Yep. Rishon Tzionim, Yerushalayim Osayetem. אל תשמיע אותי, כי נובעתי כאן, כי עושה בחושך נאי אולי, ונוח מצלחן מן אדוני, כן מצלחן מצלחן מסכת אומני ודם. קום יורי, כי בורח חונאי אלי זרח, כי נאי חושך זה ארץ, אפל למים, ראי שכונאי פודו, אלי פראה. כוס ישוע נעשה בשם, אדוני, אקרא. אנא, אדוני, הושיע נא. אדוני, הושיע נא. אנא, אדוני, הושיע נא. אדוני, הושיע נא. אנא, אדוני, הצליח נא. אדוני, הצליח נא. הצליחנו, הצליח דרכנו, הצליח לימוד ושלח, ברכה, רווחה, והצלחו חומץ אלה נכתיב, יישא ברכה מעת עני וסוכה משהו להודים הייתה? אורה! ו? שמחה! ו? ששון, ועיקר חטיב, והיא דוד לכל דרכיו משכיל, ואדוני, אמו כן יאמנו, תמיד, סברים ארן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מן הבשמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מאורי האש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל מקודש לחול ורואה לחושך בין ישראל לעמים בין יום השביעי ששומע מעשה. ברוך אתה אדוני המבדיל מקודש לחול. Shavua Tov, everybody, to the mommies, to the daddies, to the brothers, to the sisters, to the babies, to all the grandparents, and all the cousins, and all the grandmas and papas, and friends, and all the everybody's and all the nobody's. So let me see what's going on. They say you mount the shadow me, you trust me, I'm real fine. They say you might did a suri, you call me listen time. Jimea, we feel low. You hear unspoken prayers somehow.